נתחיל מהארכיטקטורה של קוברנטיס. בקוברנטיס יש לנו מה שנקרא Control Plane, בעבר זה היה נקרא Master Node, וזה בעצם הנוד הראשי שאחראי לנהל את כל הקלאסטר. עליו לא ירוצו פודים, אנחנו עוד נחזור אליו, ויש לנו את ה-Worker Nodes. על שרתי Worker Nodes ירוצו כל הפודים, כלומר המערכות עצמם ירוצו על השרתים האלה, בתור פודים. עכשיו, אם אנחנו נסתכל כאן, נראה שעל כל Worker Node יש לנו 3 תהליכים, 3 processes. תהליך זה פשוט פרוגרם שרץ במחשב, אז הגוגל כרום למשל זה תהליך, כנ"ל גם Visual Studio שרץ כאן, וגם Discord למשל או Postman. אז כאן ירוץ לנו לפחות 3 תהליכים בכל Worker Node. התהליך הראשוני זה דוקר, דוקר זה בעצם המערכת הפעלה, שדרכה אנחנו יכולים להריץ קונטיינרים. בעזרת דוקר כאן, בעזרת התהליך הזה, כל Worker Node יכול להריץ קונטיינרים. התהליך השני זה קיובלט. קיובלט הוא מה שנותן לנו ליצור פודים באותו Worker Node. אנחנו נחזור אליו אחרי זה. וקיוב פרוקסי שהוא קצת פחות רלוונטי כרגע. זה יותר קשור לסרוויסים בקוברנטיס, לדברים שהם יותר נטוורקינג. אז זה פחות רלוונטי כרגע. ובכל Worker Nodes ירוצו לנו הפודים. הפודים הם מחזיקים את המערכות שלנו, ואפשר להתייחס לכל פוד כיחידת מחשוב קטנה, שבה רצים כמה קונטיינרים. עכשיו, בכל פוד יכול לרוץ כמה קונטיינרים, וכל פוד אפשר לחשוב עליו כמו מין שרת קטן, שלוקח משאבים מהשרת הפיזי, מה-Worker Node, ובתוך השרת הקטן הזה רץ המערכת שלנו, בתור קונטיינר. מכאן אנחנו עוברים לקונטרול פליין או מאסטר נוד לשעבר. כאן יש לנו 4 תהליכים מאוד חשובים, וכמו שאמרתי מקודם, בשביל לתקשר עם הקלאסטר של הקוברנטיס, אני לא יכול ישירות לפנות לאחד מה-Worker Nodes, אני חייב ישירות לפנות לקונטרול פליין. וכשאני פונה לקונטרול פליין, שהוא מה שמנהל את כל הקוברנטיס, אני פונה לתהליך ספציפי בו. אז עכשיו בואו נעבור על התהליכים שיש לנו כאן. נתחיל עם התהליך הראשוני, ה-API Server. נניח ואני רוצה עכשיו להריץ פוד חדש בקוברנטיס, אז אני אצטרך לפנות ל-API Server, ודרך ה-API Server ה-Scheduler יפעל, והמהות שלו היא פשוט לראות כמה משאבים הקצתי לאותו פוד שאמור לרוץ, ובהתאם למשאבים שהקצתי, ה-Scheduler בודק איזה Worker Node הוא מתאים. כלומר, לאיזה Worker Node יש משאבים פנויים מספיק כדי להריץ את הפוד, ואחרי שהוא מצא אחד מתאים, הוא מגיש בקשה, והקיובלט הוא זה ששם את אותו פוד וגורם לו לרוץ. כלומר, זה מתחיל מכאן, זה מתחיל מבקשה ל-API Server, ולאחר מכן ה-Scheduler בודק את כל ה-Worker Nodes, והוא בודק איזה נוד מתאים. ברגע שהוא מוצא נוד מתאים, הקיובלט, התפקיד שלו הוא להריץ את הפוד על אותו Worker Node. אז כמו שאמרתי מקודם, תמיד כל ההתחלה של האינטראקציה שלנו עם קוברנטיס תתחיל דרך ה-API Server. גם בתור נגיד וכאן יש לנו משתמש שרוצה להריץ פקודות על הקוברנטיס, תמיד זה יעבור דרך ה-API Server. אז ה-API Server הוא תהליך לגמרי נפרד מה-Scheduler. הוא פשוט יפנה ל-Scheduler שזה תהליך אחר לגמרי, וה-Scheduler יבדוק איפה מתאים הפוד לרוץ, ואז הקיובלט, שהוא בעצם פרוסס שרץ על כל Worker Node, יריץ את אותו פוד. גם אם אנחנו רוצים להריץ פקודות בקלאסטר, למשל kubectl get pods, בשביל לראות את מצב הפודים, אנחנו תמיד נעבור קודם מול ה-API Server. עוד תהליך מאוד חשוב זה etcd, זה בעצם דאטאבייס שבו נשמר לנו כל המידע של הקלאסטר, למשל כמה פודים אמורים לרוץ. כאן יש לנו תהליך בשם Controller Manager, והתפקיד שלו הוא כל הזמן לתשל את הפודים. אז הוא למשל יכול לראות כאן פוד מסוים, והוא יראה שהפוד הזה נופל. הוא יפנה דרך ה-API Server, כי אמרנו שבשביל לתקשר עם קוברנטיס צריך קודם לפנות ל-API Server, אז דרך ה-API Server הוא יפנה ל-etcd, וה-etcd אומר לנו כמה פודים אמורים לרוץ, כי ה-etcd מחזיק לנו את כל המידע שקשור לקלאסטר. אז הוא יראה שעכשיו רצים רק 2 פודים, כשאמורים לרוץ 3, והמטרה שלו הוא בעצם לעשות self-fill, לעשות replacement לפוד שנפל, ולהעלות אותו. כך שאם ב-etcd אמור להיות 3, אז ירוצו באמת 3 פודים. ה-etcd ממש מחזיק את כל המידע על הקלאסטר, וגם לגבי איך הקלאסטר אמור לתפקד.
כלומר, אם הגדרתי רפליקה של 3 פודים, זה אמור להיות רשום כאן, והקונטרולר תמיד ישווה את מצב הפודים הקיים לבין מצב הפודים כפי איך שהוא אמור להיות ב-etcd.